שאת חושבת. רוב הפעמים. ובשאר הפעמים? שאר הפעמים לא אכפת לי. והיום כן אכפת לך. אולי. כי היום ראש השנה, ואת לא רוצה סצנה. אני לא מבינה מה קרה לך. את יודעת בדיוק מה קרה לי, קרן. את וכל האחרים כאן. כל מה שאתם רוצים זה לחזור להעמיד פנים כאילו שום דבר לא קרה. אבל אתם לא יכולים, כי אני כאן. וואו, כל כך מרגש. כל כך אמיתי, איך לא חשבתי על זה לבד? אני מבין שזה חלק מהתנסות שלך להסתדר עם כולם, כן? לא, זאת תחושת בטן שאני מקבלת כשאומרים לי שאי אפשר להשתמש יפה אליהם אותך כי נלחמת במלחמה. קרן, חלאס, תעזבי אותי בשקט. טוב, שקט, אבל שאלה, שבזמן שאתה יושב כאן ומרחם על עצמך, אני מרחמת עליך גם. קרן! מה? צפי בגיהנום, בסדר? אולי אני אעשה את זה, אבל אני מתכוונת למות בשביל לעשות את זה. אני לא מתכוונת להפוך את החיים שלי ולתת שכל האחרים כאן לגיהנום עלי אדמות. יופי לך! אני מתכוונת לדאוג לאנשים. יופי לך גברת לבזה, ואני מתכוון לדאוג לעצמי. כל כך פתטי. נכון. חסר זין. כן.